And Sheryl Sandberg is actually taking the helm to making sure that this film is supported by everyone, so everyone sees it. With that, let me introduce you to Sheryl Sandberg. This has become the most important work of my life because the politics of today, the polarization we face, are making us turn a blind eye to something that should be completely obvious. Sexual assault is never okay. Sexual violence is never what should happen. Rape is never and will never be resistance. No matter what you believe should happen in the Middle East, all of us should be able to come together to condemn the sexual violence of October 7th. Instead, so many years after we established, we vow this will never happen again. And we scream after their silence. She was naked from her waist down, bruises all over her body. They were using sexual violence as tool of war, of weaponizing women. They were sent with clear instructions to rape as many, to humiliate as many. We are ready for the unthinkable possibility of pregnancies. פשוט הגוף שלך הוא פתוח לכלל. יכולים להעיר אותך באמצע הלילה ולאנוס אותך, וכל הזמן האקדח מכוון לראש. So sorry. No one should have to live through this. You okay? Yes. I'm trying to build it. You have to be okay. You have to be okay. No one could be okay. Yes. התוארנו לצבע אדום, אזעקה כי היו טילים, ב-6:28 בבוקר, ורצנו לממ"ד, למרחב המוגן, אחותי הגדולה ים, האחים הקטנים שלי ואבא ואמא שלי. So when you were here, what were you thinking? הייתי מאוד בשקט, ואז אחותי התחילה לקבל הודעות מאנשים שהיא מכירה. הם פה, הם אצלנו בבית, ירו בי, יורים בי, ופתאום הבנו כאילו אנשים מתים מזה, כאילו זה דם. What happened here? אז אני הגעתי למסיבה עם שני חברים, עם תום ובן. הגענו באחת בלילה, ועד השעה 6:30 בבוקר, זאת הייתה המסיבה הכי טובה שהייתי בה בחיים שלי. פסטיבל ענק, מלא אנשים צעירים שבאו לחגוג. באו לשמוח, באו לחגוג ימי הולדת. It was the best party. And then at 6:29, the music just shut off. ואז התחלנו לפנות אנשים. המאבטחים רצו אלינו וצעקו לכולם לצאת משטח המסיבה, לעלות לרכבים ולצאת החוצה. My mother called me and asked me what's going on. I told her that I'm in the shelter. I lied to her that I'm in a shelter. אמא שלי מתקשרת אליי, אומרת לי שיש חדירה של מחבלים. עכשיו אני שומע אותה אומרת את זה, ואני אומר כאילו, ואני צוחק, אני אומר לה, כאילו, מה את עוברת? זה חדר של מחבלים. מנתק את השיחה, התחלנו לשמוע ירי מהכביש.
ממש, טבע. We heard like boom, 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 boom. It didn't stop. זה היה כמו מדווח הברווזים, 300 איש רצים, שומעים על הצרחות, ירים כל כיוון. מחבלים עם מקלעים. היה שם כאילו כאוס כזה מטורף. רק מנסים לרוץ למקום שנראה לנו מוגן. I saw my friends running to the trailer. I started to run. We still heard gunshots above our head. טוב, ממש מרים אותי מהרצפה, והחלטתי שאני רצה גם אם זה אומר שאני מתה בדרך. אני יודע שניסיתי להציל את עצמי. אני רצה למקבלת כדור לרגל. הם יורים עלינו RPG, וכל הרסיסים נכנסים לי לבטן. The booms of their rifles are getting closer to us. We understand that we're waiting for them. It was like that. We're sitting and waiting for what will happen. כאילו ממש ישבנו ככה על הילדים עם הגב לכניסה של הדלת, כאילו לגונן עליהם, אני ככה. ואז אנחנו שומעים צעקות, אל יהוד, אל יהוד, כאילו הם כאן, הם בבית שלנו. ואבא שלי לקח, בהחלטה האחרונה של הרגע, הוא לקח קרש מהמיטה של אחותי, והוא עמד פה בכניסה ככה עם הקרש. ואז הם ירו בדלת, אפשר לראות שזה גם עבר לכאן. וזהו, הם נכנסו והם ישר ירו באבא. ואני רואה אותו ככה נשימות אחרונות וידיים למעלה, זה כאילו... לפני שנייה הוא ישב איתי פה, ולפני שנייה הוא... ואז כאילו... לא נפרדתי ממנו ולא חיבקתי אותו, נשקתי אותו, וכאילו... הם מתחילים להוציא אותנו בשיירה, ואנחנו עוברים, כאילו נדב שוב. יאן, ואז אני, ואז אימא. גל וטל יוצאים, יאן באה לצאת והיא מתעלפת ונתקעת בדלת. ואני משכיבה את יאן פה, ואני לוקחת מים מהכיור, ואנחנו מנסות להעיר אותה. והיא מגיבה לי קצת, היא מתעוררת, והיא מתעוררת כזה, פותחת העיניים, והיא עוד פעם... והיא מתעלפת שוב, וגם זה הרגע שמישהו מהם מושך לי בשיער, ואז אני זוכרת שפשוט יצאתי. אבל קשה לי עם זה שיצאתי, וגם אמא יצאה, ואז היא חזרה והיא ראתה שים ירויה בפנים. והיא הייתה אמורה לבוא איתנו. הוציאו אותה, כאילו היינו אמורים להיחטף כולנו. גם עם ים, אבא כבר נרצח, אבל ים הייתה אמורה לבוא איתנו והיא התעלפה הסתכלתי עליו ואמרתי לה, אמא, הולכים לענוס אותי עכשיו, כאילו הולכים לענות אותי, אבל היא הסתכלה עליי ולא ענתה. כאילו קיבלנו את זה שזה הולך לקרות עכשיו, שאנחנו פה עכשיו. Fight, to do what I can. I wanted to show them that I'm strong and that I'm not gonna go away that easily, that they're not gonna take me so easily. I'm gonna fight them. I didn't mind getting killed. I think maybe I preferred that in those moments. I was scared, I was really scared. That The first thing you see is a terrorist drags Naama out, and her face looks terrified. She's barefoot and in her pajamas, and they're bloodstained. They're grabbing her by the hair, and she's all like messed up. And
and I'm thinking of her hair, and I'm like, in my mind, I'm stroking her hair like I'm always doing, and I'm thinking of what she experienced, you know, until that point, and how long was she? Maybe that's the thing with that video, that we would like to think that this couldn't be possible, that nobody would harm a young girl, but then you just see it there. Wow.